דלפק שם בכניסה שמאלה, יש המון ספרים. זה מה שנותר. אנא, מכל מי שהולך לכותל, לקחת 1, 2, 3, 4, 5, 10, כפי כוח שריריו. בכלל, בחור ישיבה צריך לעשות פעילות גופנית, אחר נתנוון, ונשים בכותל. כל פעם, לא רק הפעם. האם מותר למחנך שמירת הלשון לרפואת הרב מרדכי? האם מותר למחנך לבקש מתלמידיו לספר לו מי עשה מעשה מגונה לצורך חינוך? כל מה שלא תגיד זה יהיה בסדר, כי הרב משה פיינשטיין אוסר בכל תוקף, והרב ווזנר מתיר משני תנאים. תנאי ראשון, שהמספר יספר רק מה שהוא יודע באמת, ושזה לא יגרום לתלמיד בושה ברבים. לא יודע איך אפשר לעמוד בתנאים האלה. לא, לספר רק מה שהוא יודע שזה אמת. לא שסיפרו להם, אלא הם ראו. טוב, זה אפשרי להביא. אבל מה פירוש שלא יגרום לו בושה ברבים? שאף אחד לא ידע שזה הוא. נעבור על שבעת התנאים של לשון הרע לתועלת. אחד שראה בעצמו, נכון? זה מה שאומר הרב ווזנר. בית שהתבונן היטב אם הוא בכלל היזק או גזל על פי דין. אולי זה לא דבר רע. שם דבק על הכיסא של המורה כי כתוב ודבקת בו. כן, הבנו את העיקרון. תנאי שלישי, שיוכיח מתחילה את החוטא בלשון רכה. אבל הוא כבר עשה. אז מה אתה רוצה להוכיח אותו? גם התלמיד מפחד שאם יוכיח אותו, ואחר כך המחנך ידע, אז הוא ידע שזה הוא, והסתכסכו קשות. אמנם, לשון הרע אסור לספר גם אם הוא ינזק, ככל עבירה. אומרים אדם עשה עבירה הוא יפסיד כסף, הוא לא עושה עבירה. כי בואר בשולחן ערוך אור החיים סימן תפרש ונבב, שמי שאין לו כסף לא חייב לקנות ארבע מינים. אבל אם אומרים או שתבר לשון הרע או זורקים אותך מן העבודה, זה משהו אחר. יש הבדל לנסות עבירה, להפסיד כל כספו, או לא לקיים מצווה, שזה לפי היכולת. אין לי פרנסה, אונס פרנסה, אני הולך לעבודה, לא מתפלל במניין. אז פה יכול להיות שאם הוא יספר, יהרגו אותו בכיתה. אלא אם כן יספר בעילום שם. אבל אם הוא יוכיח את החוטא, הוא שרוף. זה בעיה. כמובן, תלוי מה. כמו שסיפרתי פעם, שהרב אליהו מלי סיפר, שכשהוא היה בתיכון, פעם הוא היה, לא יודע, שבת הביתה, חבר'ה נשארו וסיפרו לו, שהם קיימו יחד, לא זוכר מה, או משכב זכור, או הוצאה זרע לבטל המשותפת, משהו נורא. הלך וסיפר לרם.
ודאי. זה פיקוח נפש. פיקוח נשמה. לא שאל שאלות. אחרי זמן מה מישהו שבר משהו, לא יודע, אסלה, ניאגרה. קרא לו הרם, אמר מי עשה את זה? אמרת, מה זה קשור לי? וכי דילטור אני. זוכרים. שנפל במלחמת האי, בגלל האיש שלקח שלל, יהושע בן נון שאל את ריבונו של עולם, מי עשה את זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, וכי דילטור אני? אני מדבר לשון הרע. תפיל גורלות. אז אם אדם ינזק, הוא לא חייב לספר. לצורך חינוכי או לצורך תשלום. שלא יגדיל את העוולה יותר ממה שהיא, ברור. שיכוון לתועלת, ברור, לא שיש לו טינה על התלמיד הזה. שבטוח שאפשר לסובב את התועלת באופן אחר. כן, שידבר עם התלמיד, ויגיד לו תשלם. שלא יסובב הזק לחוטא יותר מכפי הדין שהיה יוצא עליו אם היה נידון על פי עדים בבית דין. שאלה כבדה מאוד, כי אולי יזרוקו אותו מבית הספר. גם התנאי שלא יגרום לתלמיד בושת ברבים, יכול להיות, יגיד למחנך, והמחנך לא יפרסם מזה, אלא ידבר איתו בחידות. ואז אף אחד לא ידע, הוא ישלם, נגמר הנושא, ישלם, יענש, לא יודע מה. זה אומר הרב ווזנר, הרב פיינשטיין מתנגד בכל תוקף. הוא אומר, זה לא חינוכי. זה לא חינוכי להרגיל ילדים לדבר לשון הרע. גם לתועלת, גם לגמלה. הרי המדרון החלקלק של לדבר לשון הרע הוא מדרון מאוד מאוד מסוכן. אז לא, עזוב, עזוב אותם. תשבור את הראש לבד. לפעמים יש פתרון כזה. תלמידים יקרים, מישהו שבר את זה. זה עולה 180 שקל. אני רוצה מחר על השולחן 180 שקל. אחרת, אוי ובוי לכם. מה זה אוי ובוי? לא יודע. איום לא מפורש. אז או, אם אתם יודעים, או שתגידו לו, שישים 180 שקל, לא רוצה לדעת מי זה. או שתעשו כסף בין עצמכם ותשלמו אתם אם אתם רוצים להגן עליו. מדובר במקרה שהם יודעים מי זה, נכון? אני לא רוצה לדעת מי זה, אני רוצה פה את הכסף, תדברו איתו. יפה מאוד. ומעשה בפרופסור נחמה ליבוביץ' שלמדה בסמינר למורים, והתחילו להיעלם חפצים יקרים. חשבו בצה, לא, היא לא הייתה לומדת, הייתה מלמדת. חשבו הרבה הרבה, והחליטו להיות חוקרים, אבל הם לא שרלוק הולמס, ולא מצאו. בלב כבד פנו למשטרה. והשוטר עם שיער כסוף. אומר, תלמידות יקרות, אם כן, אחת מהן היא גונבת. אני שוטר מבוגר, גם תחת הבריטים הייתי, אז הנני להודיע לכם, מי שגונב, כמעט אף פעם לא תופסים אותו. ולכן, תגנבי עוד פעם, ולא תתפסו אותך, ועוד פעם, סיכויים שיתפסו, הם מפסים. אבל את תהיי גנבת. לכן אני מציע לך, כל מה שגנבת, שימי במקום גלוי לעין ותציל את עצמך. שלום בנות יקרות. היא ליפתה אותו לתחנת האוטובוס ואמרה לו, ואם היא לא תחזיר, נזף בה, את במשטרה 40 שנה או אני במשטרה 40 שנה. למחרת, כל החפצים האלה. הייתה תוכנית ברדיו, איש מעניין שפגשתי.
אז היא סיפרה לשוטר הזה. אחרי שבועיים נכתב. תודה רבה לתוכנית, אני מורה. טיול, 10 לירות. 30 תלמידות, 300 לירות, 290. אחת גנבה 10 לירות. אמרתי, תלמידות יקרות, אחת מכם גנבה 10 לירות. והניסיון מראה שלא תופסים. ולכן, את תגנבי הלאה. יהיה לך הרבה דברים. אבל את תגנבת. לכן, אני מחלק 30 מעטפות ריקות, מי שגנבה את 10 השקלים, הלירות, לשים במעטפה. הם היו בפנים. תודה רבה. פרופסור נחמה ליבוביץ'. אחרי חודשיים מכתב. אני מנהל בית ספר. והתחילו להיעלם עיתים פארקר. עיתים יקרים. ברור שזה תלמיד. אמרתי, תלמידים יקרים, מישהו פה גונב פארקרים, והניסיון מראה וכולו, ולכן כל חייך וכולו, יהיה לך וכולו, אבל אתה תהיה גנב וכולו. ולכן אנא, להחזיר לי כל הפארקרים על השולחן שלי במשרד. למחרת, אין שבוע, אין שבועיים, אין 3 שבועות, הילד בתוך המשרד. עם 30 פארקרים. למה לא באת קודם? הילדים עשו אמבוש על המשרד, כדי לראות מי זה. חיכיתי לרגע שאין אף אחד. טוב, תודה רבה, ישר כוח. לא, זה לא הולך ככה, שגנבתי ואני מחזיר. אני גם צריך לחפר. כן, איך אתה רוצה לחפר? אני אתנדב פעם בשבוע ממול לבית חינוך עברים. אז יהיה לי כפרה? כן, יהיה לך כפרה. עד כאן סיפורי נחמה ליבוביץ'. ומעשה, כשהייתי תלמיד בישיבת מרכז הרב, גנבו חלקי אופניים. אתם יודעים מה זה ונטילים? פעם היו ונטילים. גנבו ונטילים, גנבו, גם לי היו אופניים, וגם גנבו. חקרו כל הלמדנים וכל הגאונים וכולו, לא מצאו. אמר רב ציודה, חייב לפתור את הבעיה, אסור ללמוד תורה עם גנב. אנא להודיע למשטרה, שמע זאת הרב פרום, שהיה גאון עצום, רם במרכז הרב, דווקא השבוע זה יום השנה שלו. אמר, מה קורה? זה, תנו לי 15 דקות. מה הוא עשה? אני לא יודע. הקשה תירץ, אני נותן שיעורים מבריקים, הקשה תירץ, השחקיר וזה, אחרי 15 דקות, כל הוונטילים. אבל בשביל זה צריך להיות הרב רום, שהיה גאון גדול. הוא מת צעיר. מה נעשה? טוב, עד כאן סיפורי לשון הרע. שאלות? כהדרכה כללית בעניין התקדמות בקשר. זה שאלות דייטים. כלומר, בעברית שידור. האם הבחור צריך להציע לעשות דברים מתקדמים, כגון טיול, או ללכת להורים, או לאחים, או לחברים, או שזה צריך לבוא מהבחורה? זה לא צריך לבוא מאף אחד. שידוך זה לא בשביל לבלות יחד עם בחורה במעטה של הלכה. מה שאסור, אסור. אין שום הבדל. כי מבואר בקיצור של שולחן ערוך. הדבר היחיד שמותר זה לדבר, כדי להכיר, כדי להתיר, לתאם עמדות, לראות אם מתאימים וכו' וכו'. אבל כל השאר לא קשור לנושא. אם אני אטייל איתה, זה יעזור לי להחליט, אני לא אגיד שום דבר. ואם זה מה שיעזור לך להחליט,
עדיף שתחליט שלא. כי בחיים לא תמיד מטיילים, בסדר? בחיים זה לא טיול. או ללכת להורים, או לאחים, או לחברים. לא. מעיקר הדין, הזכרנו פעם, אסור אפילו להסתכל עליה, אחרי שהסתכלת והחלטת שזאת היא. אבל אף אחד לא יכול לעמוד בזה. טוב, שיהיו בריאים. אבל לא מעבר לזה. לא מטיילים, לא הולכים לקולנוע, לא הולכים לשום דבר. רק משוחחים מה שנצרח, לא יותר מדי זמן, פעם בשבוע, משהו כזה. מתי ללכת להורים או לאחים או לחברים? כאשר החלטתם. החלטתם, הורים יקרים, מצאתי מי להתחתן, אנא להכיר. היא לא מהעדה שלנו, לכן התחתנתי. לא יכול לבוא. הקיצור, אחר כך, כשיחליטו, לפעמים, בחורה, היא מתלבטת, רוצה להתייעץ עם החברה, או עם אמא שלה, זה קורה לפעמים, מתייעצים. זה משהו אחר. שוב זה נצרך. האם מותר לשבת עם בחורה על אותה ספה? מן הדין אסור להתיישב על אותו ספסל, כאשר התנועות נרגשות, מורגשות. אז אם זה ספסל עץ, אין בעיה. אבל אם זה ספה, אתה יושב פה, על פי רוב זה ככה. אלא אם כן, זו ספה מקרטון לעוס, אבל אני לא יודע. זה לא טוב. צריך לשבת על כיסאות זה מול זה. נקודה. פשוט הרבים אין, שיהיה ספסל. האידאל זה להיפגש בלובי של מלון. קונים שתייה, 10 שקלים, יושבים שם בשקט. זה מול זה. זה... מלבד איסור, טוב, יש איסור, צריך להתקרב, צריך להתרחק מאוד מאוד. האם היית יושב עם אשתו של השכן על אותו ספסל, על אותה ספה? כן או לא? לא. אז אותו דבר כאן. יש שדנו על סירה. טיול בסירה. כי זה מורגש. ממילא לא מטיילים בסירה. אמרנו לטייל. זה לא. צריך. מה שהכרחי, הכרחי. ואם בכל הבית הזה יש רק ספה, אל תתחתן איתה, כי אין לה כסף. והרי מתחתנים בשביל כסף. האם מותר ללכת עם הבחורה יחד לספה? כתוב ספה. לא, זה ודאי לא. לא יודעים מה זה ספה. דלפונים. זה מקום ציבורי עם מים חמים. הדלפון הזה לא יודע מה זה. גם אני לא, אבל יש שאלות הלכתיות. האם חייב לספר לבחורה על נפילות שהיו חלילה עם בחורות אחרות בגיל צעיר? לא. לא חייבים לספר אם הוא עשה תשובה. אם הוא עשה תשובה, החטא נמחק. אל תספר לה כל הדברים שעשית. זה יגרום דחייה. אבל יש בזה גניבת דעת. לא. אם הפסקת, החטא נמחק. אגב, דיברתי עם הבחורה. היא שאלה אותי אותה שאלה. גם היא עשתה דברים. אז אתם חבר בוגדים ויכולים לחתן יחד. לא מספרים. לא לפני החתונה, ולא אחרי החתונה, ולא על ערש דווי. לא מספרים. אשרי כסוי. פשע. אבון? כסוי פשע, כסוי אבון. לא זוכר את הפסוק. מה? נשוי פשע כסוי חטא.
אל תספר. אם היא שואלת, תגיד, ברוך השם, הכל היה בסדר. ואם אתה שואל, אמרתי לה, קיצור, שני מנובלים, אבל מתאימים, מתאימים. לא, עלול לעורר אצלה דחייה, גם גועל. אולי הראש שלך אצל הבחורה הזאת, אולי, אולי, יכול לדכא אותה. לא, עזוב, נמחק. כמו הבחור שבא ללמוד בישיבה. אמרתי לו, ברוך הבא, מה עשית לפני כן, כי הוא מבוגר? אמר, שטויות. אמרתי, איזה שטויות? כל השטויות. כלומר, אתה מוכן לא לחטט לי בחיים. צודק. בא בחור, מה עשית עד עכשיו? אני גר צדק. בן כמה אתה? שנתיים. כלומר, אתה מוכן לא לחטט לי בחיים. אני בן שנתיים. גר צדק מספרד. אחר כך הוא הלך בשליחות לספרד, ללמד ממשפחות האנוסים או משהו כזה. טוב, אם כן, לא מספרים, אם שואלים, מתחמקים. אתה הסתובבת עם בחורות? ברוך השם. ברוך השם מה? ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. תראה. אבל אם אפשר, אפשר לשקר. אסור לשקר, ושפיזה, מסכתה, פוריה. פוריה ישן על המיטה, טפטף לו זרע בלילה, ומתבייש לומר שזה הוא. כלומר, להציל את עצמו בבושה, אפשר לשקר. הוא מתבייש, מספר מה שהוא עשה. מותר לו להסתיר. אבל אסור גניבת דעת, קידושי טעות, זה משהו אחר, כבר אמרנו, אדם עשה תשובה, החטא נמחק, במקרה לא טוב, במקרה הטוב הפך לזכויות. אם זה ככה אני אגיד, חטאתי הרבה מאוד עם רינה ובינה וזה בערך 14 בנות ליום ועשיתי תשובה, איך אני, איך אתה, אתה בחוץ, כן? לא, כי שזה גניבת דעת. היא לא שואלה, אם היית עם בנות, אבל הפסקת? נו, בדיוק שהפסקת. אבל היא שואלת, עליו שהפסקת, אם היית. אז אתה מסתיר. אבל אמרנו, זה לא שני דברים. יש שאלה שקר, מותר בגלל בושה. יש שאלה גניבת דעת, אין גניבת דעת. כי אתה אדם אחר, אתה לא אותו בן אדם שהיה. רמב״ם, הלכות תשובה, שינוי שם, חלק מהתשובה, לומר אני אדם אחר, אני לא אותו אדם שהיה אז. מזל טוב. עד כאן.